כן, ועכשיו נמצאת איתנו באולפן אורלי בויום, ובזום מצטרפים אלינו כפאח אגבאריה, וגם שרף חסון, ראש ועדת המעקב לענייני חינוך ערבי, שלום לכולכם. אני רוצה רגע שנייה, כפאח, אנחנו ראינו אותך עכשיו בכתבה, שנייה, אנחנו נראה לי מעכלים את מה שראינו. אורלי, אני רוצה להתחיל איתך. אני שאלתי אותך במהלך ההפסקה, במהלך שידור הכתבה, שאלתי אותך אם זה נכון ההרגשה שאולי יש פחות נרצחים בחברה הערבית, ואמרת לי מילים זה של, זה נדמה לי, זה נדמה לנו. אני חושבת שזה לכאורה. הרציחות תמיד קיימות, הנה לפני כשבועיים נרצחה אישה בקלנסווה. יש כל הזמן יריות ברעת. זה קורה גם אנחנו בכל מיני קבוצות של עיתונאים מקבלים ידיעות, אבל הם לא מעניין אותם, איזוטריות. נכון? כן. כאילו, מי יודע עליהם? זה כל הזמן קורה, אני לא חושבת שיש ירידה, אני גם לא חושבת שתהיה ירידה, עד שיהיה כאן שינוי ממשי, הוליסטי מקיף, מרמת האנשים ברחוב ועד ההנהגה. כשאני אומרת אנשים ברחוב, אני גם אגיד שהציבור גם חייב להיות מעורב יותר, שוב, אני עוד מעט אגיד גם בהסתייגות. בטח. הרי למשל ברצח של טארק, כן. אח של כיפח, היקרה, היו שם מצלמות, אני הייתי שם נוכחה, אני ראיתי מצלמות פה, מצלמות פה, בחיית, הבן אדם ירו בו 17 כדורים. אין חשודים, אין כלום, ובטוח שמישהו שמע לא, ורקח... לא, גם לוקח זמן לראות 17 כדורים. לפחות 30 שניות. לוקח 30 שניות, גם את כל הבני משפחה שלה שנרצחו, כל החמישה האחרים, גם לוקח זמן, שנתיים, להבין מי ממו. אנשים יודעים ואנשים מפחדים לדבר. אפילו לכתבה שלנו פנו אליי בפרטי עשרות אנשים ואמרו לי כמה הם מחזקים ידיי וכמה... צריך באמת, הרחוב צריך להתעורר וכמה צריך להגיב, הם מפחדים לעשות לייק, הם מפחדים לעשות שר. אמרתי להם, אבל למה זה כולה כתבה, מה אכפת לכם לעשות לייק? הם לא רוצים להזדהות עם אמירות כאלה. זה פשוט מדהים מה שמוביל אותי ישר לשאול, כפאח, קודם כל תודה רבה לך שאת, שהתראיינת לכתבה הזאת. לגמרי. ועדיין אני שואלת את עצמי, את לא חששת, את לא חוששת בעצם להתראיין לכתבה כזאת ולהבין אחרי 17 אנשים שנרצחים במשפחה? לא, אני לא מפחדת בגלל אם כולנו מפחדים, אז מתי זה יסתיים? אם אנחנו שותקים כולנו. אני גם כשקראו את מקרה הרצח הזה, אז אנחנו נאספנו את כל האמהות השכולות והמשפחות השכולות בארגון, ואתם שמעתם על צעד של אמהות, זה כאילו הלכנו לירושלים אצל נשיא המדינה, ואנחנו נאבק נגד האלימות, וגם למען החיים של הצעירים והמשפחות האחרות, שכבר נמאס לנו מהטרור, כי זה טרור. כי רצח זה יותר רוצחים אנשים וצעירים וצעירות, זה יותר נרצחים ממלחמה גם. זה אסון, זה אסון לכל משפחה. זה לא רוצח רק אדם אחד, זה רוצח משפחה שלמה. זה כאב. זה אצלנו במשפחה, לבד יש לנו 17 יתומים. יתומים, כן, התבלבלתי בין 17. זה הקטן בין כמה ימים, והגדול זה בין 14. את יודעת, איך מסבירים את זה? איך בכלל יוצאים מהמעגל הזה? כי בואי נודע על האמת, זה מעגל. איך בעצם מוציאים, בואו נגדיר את זה, את יצר הנקמה שיש לילד שרצחו את אבא שלו, שיש לילד שרצחו את אח שלו, שיש לאבא שרצחו את הבת שלו. מאיפה מתחילים להוציא את היצר? את יודעת, פסיכולוגית גם. איך רגע שנייה... מנסים להבין את זה, מנסים להתגבר על זה בכלל. כן, כי אני עושה את הכל למען, אני תמיד הייתי לוויתי את המשפחה שלי, ונסיתי אפילו בן אח שלי הגדול, זה סולטן עבר לטראומה ונכנס לבית חולים עפולה בעמק, ואחרי כך הלכתי אותו גם ללווינשטיין, ותודה לאלוהים, זה כבר הוא עכשיו בסדר גמור. אבל אני מנסה להרחיק אותם מכל הטרור הזה ומכל הרצח הזה, ולדבר אותם עם פסיכולוגים, עם אנשים מקצוענים, שהם לא, אני לא רוצה שיהיו עם
תחושות של נקמות, תחושות של, אני יודעת שזה כאב, אני יודעת שזה כעס, אני יודעת שהם חסר להם את האבא שלהם בכל המשפחה, אבל אני לא רוצה שיהיו ביום אחד עבריינים או רוצחים, או זאת לא החיים שלנו, זה לא החינוך שלנו, לא. אני אנסה ולעשות הכל כדי שיכנסו, ילמדו, יבנה באוניברסיטה, שיתרחקו מכל האלימות וכל הרצח הזה, ולכן אני עושה את כל בכל כוחי כדי לעשות את הצדק עם המדינה, עם החוק. אז למה יש חוק, למה יש לבית משפט, למה יש כתבי אישום, כל הדברים האלה. לכן אני עושה את הכל כדי שהצדק יעלה וישמעו את הקול שלנו. אני רוצה, למען המשפחה שלי. כן, אני רוצה, שרף, לצרף אותך לשיחה. אתה יודע, כאן חלקתי עם אורלי, גם מקרה שהיה אצלנו במשפחה המורחבת, של רצח בעקבות סכסוך של משפחות, שלפני 24 שנים, אני לפחות זוכרת שהוא נפטר על ידי סולחה. זאת אומרת, הגיעה הסולחה ושם זה נגמר. זאת אומרת, היה תשלום, היה, הביאו את המכובדים, ושם הסיפור נסגר. ההרגשה היא שבעצם כל הדבר הזה של סולחה, של מכובדים שיושבים ומגיעים לעמק השווה, של בעצם רגע שנייה לנסות רגע להחזיר את הדברים למסלולם, כבר לא קיים בחברה הערבית, שלא לדבר שבכלל המילה של המכובדים נמחקה ונעלמה. אוקיי, צפיתי בכתבה מאוד עצוב וכואב, אבל לדעתי צריך לשאול שאלות יותר עמוקות מזה. בהחלט הנושא של שינוי המבנה החברתי בחברה הערבית יש לו תפקיד, וזה חלק מהגורמים אולי למציאות שאנחנו חיים, אבל צריך לשאול גם שאלות שמנסות להבין איך הגענו למצב הזה. הרי אם אנחנו משווים את המספרים, סטטיסטיקה פשוטה, עד לפני 20 שנים ומ-20 שנים עד עכשיו, אולי מספר ההרוגים של ב-20 השנים האלה הוא ממש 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 לא עומד בשום פרופורציה אם אנחנו משווים לתקופה לפני כן. אז מה קרה? כאילו, אם עד שנת 2000 מספר הערבים שנרצחו כ-150 משהו כזה תושבים, אזרחים. עכשיו אנחנו מדברים על כל שנה כמעט מגיעים למספר הזה. אז יש כאן שאלות שהמדינה צריכה לבדוק עם עצמה. איך הגיע המצב לזה שארגוני פשע עובדים בצורה לגיטימית? איך הצמחו בצורה כזאת? ואם מצב כזה קורה ביישוב יהודי, האם היא מאפשרת דבר כזה? מספר כלי נשק הקיימים בידי התושבים, איך הגענו למצב הזה שעשרות ואולי מאות אלפי כלי נשק נמצאים, שחלקם הגדול נגנב מבסיסים של הצבא? אז כאן השאלות לדעתי צריכות להיות לבדוק לגבי הגורמי העומק הקשורים בעיקר למדינה, כי בסופו של דבר להתמודד עם ארגוני פשע ולאפשר לארגוני פשע לצמוח, זה לדעתי זה משהו שבעיקר באחריות של המדינה. אז זה הדבר הראשון. אבל מצד שני, מה שאת אומרת נכון, החברה הערבית עוברת שינויים מועצים, בין היתר הנורמות החברתיות משתנות, בין היתר גם מעמד המכובדים והמבוגרים משתנה, וגם בחלל הריק הזה שהנורמות החברתיות ופעם איפה שפעם המשפחות והמכובדים כן היה להם תפקיד, עכשיו יש חלל ריק והמדינה לא נכנסה למקום הזה בכדי ליישם את החוק בכל מה שקשור לעולם הפלילי ולעולם החוק הקשור לאלימות ולפשע המאורגן. אז הסוגיה כאן היא מורכבת, לכן הפתרונות הם צריכות להיות מורכבים, ותוכנית צריכה להיות תוכנית כוללת, לא רק תוכנית שמתייחסת רק לבן אחד של הבעיה. את שומעת את הדברים האלה, אורלי, זה בעצם תוכנית כוללת, משהו שהממשלה, יש לציין הזאת, מנסה לעשות, זאת אומרת, אם זה בליווי של משרד המשפטים ומשרד הכלכלה ובעצם משרד לביטחון פנים, כל הגורמים מתחילים להבין שזה לא רק טיפול, ומשרד הביטחון גם, זאת אומרת, הטיפול לא יכול לעשות אך ורק במשרד אחד או על ידי המשטרה, אלא חייב בעצם אסופה של כלים כדי לטפל בארגוני פשיעה שמשתלשתים על חברה הערבית, אבל את שומעת את הדברים האלה.
גם הדברים שבעצם אומר כאן, הדברים שאנחנו שומעים, בעצם אנחנו מנסים להבין האם הדברים האלה באמת מופנמים בקרב מקבלי ההחלטות. זאת אומרת, האם מקבלי ההחלטות מבינים שיש פה גם חוסר של שוויון בין שתי החברות בהזדמנויות? זאת אומרת, ילד של בפריפריה וילד אתיופי למשל וילד ערבי, בוא נגיד שהם... הם בשוליים. הם בשוליים. זה כמו, אני לך אפילו צעד אחורה, שעצם העובדה שאני רציתי לעשות כתבה כזאת, קיבלתי תגובות, שזה נושא איזוטרי. כי זה איזוטרי, נכון? החברה הערבית, הרי אום אל-פחם זה שם. ברור. זה באלסקה. כן. זה לא פה. אני חושבת שהמקבלי ההחלטות לא מפנימים שמה ששם זה יבוא לכאן, ואין שם וכאן, זה הכל יחד. על אף שאחרי אירועי מאי, לא הייתה את ההפנמה הזאת שמה ששם עבר לכאן? אני לא באמת מרגישה את זה. אני תמיד רואה את זה ככה שיש כל מיני ועדות, ומתכנסים, ודנים, ומחליטים, אבל בינתיים, את יודעת, השטח בוער. צריך פה פתרון שהוא הוא בחינוך מושרש, בחינוך שלנו גם, בחינוך הערבי, אבל להגיד, החינוך יסדר את זה וזה יקרה עוד כמה, זה מאוחר מדי. בגלל זה למשל התנועה שגם, שכיפח והגבריה הקימו, התנועה הפחמאווית, היא בעצם מנסה לשנות את זה, אני מקווה שביטאתי את זה נכון, שהגיתי את זה, אבל כאילו היא מנסה לשנות את זה. הם בעצם באים ואומרים, בואו נתחיל מהאקטיביזם פה בחברה, בואו נתחיל לעורר את הקהילה, כי זה גם חלק מהעניין, לעורר את הקהילה שם. עכשיו שוב, לי מאוד נוח לשבת בכפר סבא במגדל השן ולהגיד, אתם לא עושים כך, אתם לא עושים כך, כי עליי לא מאיימים. זאת אומרת, יש שם גם תושבים שמפחדים להקים קול צעקה, כי הם יודעים שהם נמצאים בסכנה. זאת אומרת, יש פה המון גורמים, אני מסכימה עם מה שאמרת, זה פתרון הוליסטי שהוא מטורף. זה בכלל קשה להתחיל, כי לא ברור איפה הביצה, איפה התרנגולת, זה גם לא משנה. צריך לפעול בהכל במקביל. מרמת המקבלי ההחלטות ועד החברה שהתחילו לעשות גם פעילויות למען הקהילה שם באום אל-פחם. נכון. כאילו לשבור את מעגל השתיקה והפחד. כמו שכיפח סבא, אני מעריצה אותך על זה. אני לא סתם שאלתי אותה גם בסוף הכתבה אם היא חוששת לחיים שלה. אני חששתי לחיים שלה. כיפח, כשאת בעצם שומעת את הדברים האלה, את רואה בכלל התחלה של איזשהו שינוי? את מרגישה שיש איזשהו שינוי בעקבות הלקיחת אחריות, כי אנחנו מדברים הרבה גם על לקיחת אחריות חברתית, אבל את מרגישה בכלל שאנשים, באמת אני חושבת שגם בחברה הערבית בשנים האחרונות קמים וזועקים ומבקשים את השינוי הזה, כי מפחדים. בואי נודע להם, הביטחון האישי הוא מאוד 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 חשוב לאזרחים הערבים במדינת ישראל. בסדר, אחרי הפחד, אם את מפחדת או לא מפחדת, את נרצחה. כי את תמיד שומעת יריות, את שומעת תמיד חווה, זה לקחת כסף בכוח, את תמיד מסתובבים הבושעים, כאילו הם שולטים על הכל, והמדינה יודעת את זה. אז למה אני מפחדת? אם אני לא רוצה, אם אני לא יכולה לשנות, אז למה אני עוד בחיים? אז למען הילדים, היתומים האלה, ולמען כל המשפחות שגם בחברה הערבית שנרצחים ונהיו אשכולות, אני רוצה לשנות, כן. אנחנו האמהות, אנחנו ניסינו להיות עם כל האמהות בארגון למען לשנות ולמען לתת חיים למען האחרים, למען הילדים, כדי כבר די נמאס לנו מהרצח, כי יש הרבה עשרות מקרי רצח עד עכשיו, אף מקרי רצח לא נקח ככתב אישום או לא נמצא אפילו צדק. ולכן אנחנו האמהות, זה שכאב לנו, זה שאיבדנו את היקרים שלנו, אז בא הזמן כדי לשנות את המצב, ולא לתת לטרור לקחת את הבנים שלנו שאנחנו, ואת האחים שלנו, או בני המשפחה שלנו, ואני חושבת שהן מאוד יכולות לשנות, כן, ודי, אין שום פחד, אין שום, אפילו, אז מה יעשו? יהיה עוד רצח ועוד רצח? אז אם אנחנו שותקים וכולנו שותקים, המצב לא ישתנה, ואז אנחנו החלטנו לשנות את המצב. שרף, ההתעוררות החברתית הזאת בחברה הערבית מעידה על מה בדיוק? מעידה שאנחנו כחברה ערבית צריכים לקחת יוזמה, צריך לקחת אחריות על המציאות שלנו, וזה לא רק בתחום של מאבק באלימות, אלא גם בתחומים שונים, לחכות תבעד שהמדינה תתעורר, המחיר לצערי עלול להיות מאוד מאוד גבוה,
בחברה הערבית יש הרבה כוחות ויש ארגוניות ויש אנשים שביכולתם לעשות מעשה, ואני חושב שהפוטנציאל הוא הרבה הרבה יותר מאשר היוזמות הקיימות, ולדעתי יש מקום לעוד מאמצים ולעוד פעילות ועוד יוזמות של החברה הערבית עצמה בעניין הזה. אבל שוב, אני אומר שזה חלק מהפתרון, כי עם ארגוני פשע, עם כל הכבוד לכל ארגוני החברה האזרחית שיקומו, לא יכולים לקחת, להתמודד עם צבא של ארגוני פשע שחמושים. זה רק מדינה שיכולה, שיש לה החלטה פוליטית לעשות את הדבר הזה, והיא שזאת שצריכה לעשות. אני חושב שהשאלה שלך לגבי מאי 2000, מאי בשנה שעברה, כן הייתה, היה איזה חלק, אנחנו שומעים קולות שזה יגיע לחברה היהודית, וזה בפני עצמו זה משהו לדעתי תפיסה גזענית, שעד כאילו כל עוד שזה אצל הערבים זה בסדר, ברגע שזה קצת מאיים על חברה היהודית אז יש בו ושם קצת התעוררות. אז לדעתי זה לא העניין, וצריך הטיפול ההוליסטי, הוא לא רק בחינוך, הוא צריך להיות בעיקר כלכלי, אבל לא רק כאילו בכל התחומים, כלכלי במובן שמקור חלק מהבעיה של הפשיעה והאלימות זה קשורה לעוני העמוק קיים בחברה הערבית, ואת זה צריך למצוא לו פתרונות. ולגבי חינוך, אני חושב שמערכת החינוך שלצערי הרב בחברה הערבית מתמקדת בהישגים, היא מאבדת יותר מחצית מהתלמידים שאין להם את הפריבילגיה להיכנס למעגל התחרות על ההישגים, כי מכל מיני סיבות, בגלל גם הקשר העמוק בין מצב סוציו-אקונומי למצב החינוך. התפיסה צריכה להיות איך שמערכת החינוך תקלוט את כל התלמידים, תיתן תקווה לכל התלמידים. ילד ערבי שאין לו תקווה ממערכת החינוך, וגם הוא רואה שיש לו בעיות בנייה ובעיות כלכליות, אז מהר מאוד ארגוני פשעה יזהו את הפוטנציאל שלו, ויש להם את היכולת לזהות דווקא את הילדים האלה ולקלוט אותם לצבא שלהם מגיל צעיר. אז הפתרון צריך להיות הוליסטי, צריך להיות מבוסס על הכרה בצרכים של החברה הערבית, וגם ככה התפיסה שאני גם שומע בו ושם גם בשאלות ובאולבן שלכם, כאילו שזה קשור רק לחברה הערבית, או בעיקר לחברה הערבית. לא, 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 נדב. בעיות של משפחות ומשפטים. לא, העניין הוא הרבה יותר מורכב. קודם כל, אנחנו תמיד מדברים, לא, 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 רגע, שנייה, אנחנו תמיד מדברים על זה שהעניין הוא יותר מורכב, אז כמובן שזה מגיע גם מהמדינה, וההזנחה של המדינה במשך הרבה מאוד שנים. העניין הוא שגם אתה צריך, כדי גם להסביר לצופים, אתה צריך לתת גם לצופים רגע את התמונה הנרחבת, ואני מאמינה שהתמונה הנרחבת קשורה גם היא לחברה הערבית עצמה, וגם לשינויים שחלים בחברה הערבית עצמה. תפקידה, בוא נגיד, התפקידה המכובד של המדינה במצב הזה, אנחנו יודעים ומדברים על זה אין סוף. אבל אנחנו גם במטרה להסתכל על עצמנו, כי אתה יודע, אנחנו לפחות בדיון הזה, אנחנו שלושה ערבים שיודעים ומבינים מאיפה הדברים מגיעים. שרף, אנחנו כן מאבדים אותו. רק לגבי העניין הזה, אני רק רוצה לשאול אותך, העניין שאת מגיעה למשטרה חזרתי. אז תכף אני אתן לך גם להגיב, אני רק אפנה, ואני פשוט צריכה פה להיפרד מאורלי. אורלי, לגבי תגובת המשטרה, אנחנו נביא אותה בהמשך ביום רביעי, התגובה המורחבת לעניינים, אבל זה באמת האוזלת יד, נקרא לזה, של המשטרה, החוסר עונים של המשטרה, התמימות של המשטרה, מה נקרא לזה? חוסר עניין? חוסר עניין, כמו חוסר עניין לציבור. כאילו אתה נכנס לשם, כולם במין אווירה של זולם, חייכים אליך, גם כיפה שלך לי, פשוט לא הספקתי להכניס לכתבה, סצנה שבאה היא מפגינה אחרי שאחי הנרצח ואחד השוטרים חייך לה בפנים. מין... זה אדישות כזאת שאת יודעת, את לא יודעת איך להגיב בכלל. אז ניחה, אתם אומרים לי, תפני אלינו בצינורות המקובלים. בסדר, יש דובר, סבבה. אבל כל היחס, ואם אני לא טועה, אין לי פה את הנתונים, כ-20% מהתיקים נפטרים. כן, מתוך. אין לי מה להגיד למעט בחיית רבק, ואין לזה, כאילו, באמת? 20% מהתיקים נפטרים? כשיש לך מצלמות בעיר, וגם אגב לא מספיק מצלמות, שזה עוד בעיה של... תקציב,
עניין. זה תקציבים, עניין, וכן, וזה חוסר עניין. אין דבר כזה, בואי, אני חושבת שהמדינה הזאת הוכיחה, כשהיא רוצה למצוא רוצח, היא תמצא אותו גם מתחת לסלע הכי קטן, שיהיה גם מחוץ לגבול הקו הירוק, אם צריך. אבל ברגע שהמדינה לא ממש רוצה, ואין לה ממש, נקרא לזה, איך נקרא לזה? עניין. עניין. זה איזוטרי. כן, זה איזוטרי. אז כן, בוא נגיד ש... 17 כדורים, אף אחד לא יודע איך הם חוררו בן אדם בשום צורה. אורלי, תודה רבה על הדברים האלה. אתה רצית להגיב, שרף, על מה שאמרתי. תראה, אני אגיד לך באופן אישי, שאני ההרגשה שלי, כערבייה הייתי בסוף השבוע האחרון בנצרת, אצל משפחה. אני יכולה להגיד לך שההרגשה שלי זה שהצעירים איבדו כל רסן. כל רסן אפשרי. הימים שבהם אני הייתי מורידה את המבט, כשאני מסתכלת על עמי, על החיילי, על בן אדם מבוגר, על דוד שלי, על הבן דוד שלי, על בן אדם מבוגר, כשאני מסתכלת ומורידה את העיניים, הימים האלה נגמרו. הם כבר לא קיימים. הצעירים עושים מה שבא להם על הכביש, הם עושים מה שבא להם ברחובות, הם עושים מה שבא להם בכל מקום שהם הולכים, והם יודעים שאף אחד לא יבוא איתם בחשבון, שזה הדבר הנורא. גם לא אכפת להם. אני לא צריכה להגיד לך, אתה בטח יודע יותר טוב ממני, שכשאתה היית יוצא מהבית בזמנך, אבא שלך היה אומר לך, לאן הלכת? עם מי הלכת? איפה באת? תתקשר כשאתה מגיע. אני רוצה לדעת כשאתה מתקשר כשאתה יוצא. היום אין את זה, זה לא קיים, אני לא צריכה להגיד לך את זה. אני, אני עובד עם הדור הזה, אני גם מורה בתמרה, אני מורה לאזרחות. אז אתה מכיר אותו טוב ממנו. אני בקשר עם הורים וגם עם תלמידים, וגם אני גר ביישוב ערבי. אז תשמעי, אני הערתי את ההערה שלי בכדי לשים את הנקודה בצורה ברורה, כי יש שיח כזה בחברה בישראל, כאילו שמאשים את החברה ושכאילו שזה חלק מהתרבות הערבית, זה לא ככה, זה לא ככה, זה חלק מהמבנה החברתי המשתנה, חלק מהמדיניות, חלק מהממסד, חלק מהרבה גורמים שצריך לטפל בהם, זה לא סיפור של DNA של תרבות או של אנשים כפי שזה משתמע מחלק מהשיח. נכון, החברה הערבית משתנה מהר מאוד, המבנה החברתי, כשהמבנה החברתי עובר שינויים מואצים, חברתיים, כלכליים, תרבותיים וכולי, וגם יש בעיות מהותיות מבחינה כלכלית של החברה, וגם חוסר תקווה וחוסר, אז הכל משתנה, כולל היחס למבוגרים, כולל המצב של הצעירים הערבים, כולל התרבות בתוך היישובים הערבים. עכשיו, חלק בזה, זה באחריות שלנו, אני מודה, אני חושב שזה חלק מהיוזמות הקיימות עכשיו, ושאני חלק מהרבה יוזמות כאלה, זה בעיקר לקחת אחריות חלק מהדברים, כן, אנחנו, בוא נטפל בחלק שלנו, אז בוא נגיד ככה, בוא נטפל בחלק שלנו, אבל הטיפול הוא צריך להיות הוליסטי, כי המציאות החברתית משתנה, כי גם הכלכלה משתנה, ברור. כי המדיה משתנה, כי הילדים היום חשופים יותר לפייסבוק ולרשתות החברתיות, יותר מאשר המסרים שמקבלים מבית ספר ומהבית, אז הכל משתנה, ולכן הטיפול צריך להיות טיפול אמיתי, טיפול שמתחיל מהמצב של החברה, הכרה בצרכים של החברה הערבית, וגם טיפול שמאפשר באמת טיפול עומק, טיפול מקיף. כן, אני לא צריכה, בטח גם אתה נחשפת לאחד הוידאוים שיצאו בסוף השבוע על חבורה של אנשים שנכנסה לכפר מסריק רק כדי לעשות איך נגדל עבדאי, להיות כמו עבדאים ולהיכנס ליישוב לא שלהם ולצרוח. אתה מבין? אני ולצלם את עצמם, שזה הדבר הכי נורא. זאת אומרת, אתה בטח כאיש חינוך יודע שאם אנחנו היינו בכלל מעיזים לעשות את זה בתקופה שלנו, סליחה שאני אומרת את זה בצורה הזאת, ההורים שלנו שתי סתירות היו מושיבים אותנו בבית. עכשיו הילדים האלה יודעים שאין גם מישהו שיבוא יגיד להם שאסור להם לעשות את זה. אותם צעירים שגם לא פחדו להיכנס לאותו ישוב, וגם קיללו את אותו בחור, וגם כאילו על הדרך יצרו גם רושם כל כך רע על שאר הנוער הערבי והצעירים הערבים, וזה כאילו אף בטיק טוק כאילו אין מחר, אבל כפח אני אשמח למילות סיכום. אני חושב,
אני חושב שילדים האלה גם הם מחפשים, חלק מהם מחפשים משמעות, ולכן אני אמרתי שמערכת החינוך צריכה לדעת איך לקלוט את הילדים האלה מגיל צעיר, לא לאפשר להם לחיות את הניכור שהם חיים ולחפש את הפתרונות שלהם בעולם של פשע. אז לזה לסיכום. כן, כפח, סיכום שלך. הסיכום שלי זה, אני מקווה שהסיוט הזה, הטרור הזה, אני נותנת לו שם, שיסתיים, והגיע הזמן שהמדינה תיקח את האחריות ותעשה את העבודה שלה, כי כבר נמאס לנו, כי זה כאילו נהיה לחץ ולחץ, ואחרי ככה זה מתבוצץ, והרבה משפחות ששקולות, שנמאס להם מכל הרצח, מכל הבלגן הזה, מכל הכנופיות, אז אני מפה, מאצלכם, אני אומרת למדינה שתעשה את העבודה שלה, וכבר תחקור, ותמצא את הרוצחים שרצחו את הבנים שלנו, כי אנחנו לא טרוריסטים, ואני לא עבריינית, ולא אשלוף אקדח כדי לחפש נקמה, זה לא התרבות שלי, וזאת לא ככה חינכו אותי הורים שלי, ולתת גם תשובות למען ה-17 היתומים, ולמען המשפחות האחרות, שלתת להם תשובות, ולמצוא את הרוצחים. זה מה שאני מבקשת, צדק, רק הצדק. כן, כפח גבריה, את לא טרוריסטית, זה בטוח, והקורבנות הם לא טרוריסטים, זה בטוח, כן. ואני חושבת שזה שאת נותנת לזה שם, זה טרור, ורצח של אנשים חפים מפשע, הוא רצח של אנשים חפים מפשע, והגיע גם שהזמן שהמדינה תסתכל על זה בצורה הזאת. כפח גבריה, תודה רבה לך על השיחה הזאת, שרף חסן, תודה רבה גם לך, על הפעילות שלך בכלל, על זה שאתה מדבר איתנו ומבהיר לנו דברים בכל פעם מחדש, גם לנו וגם לצופים, תודה רבה לך.